שלום לכולם. הריקוד הבא נקרא שיר מולדת. שרים להקת הפרויקט של רביבו, הביצוע המחודש לשיר ישן של להקת פאנצ'ר. אנחנו נתחיל בקטע מעבר. הריקוד מתחיל בקטע מעבר. פנימה. צעדה תימנית בימין, צעדה תימנית בשמאל, צעדה תימנית בימין ומחייה פנימה עם גב כף היד, ויוצאים לאחור בשלושה צעדים מהירים, 1, 2, 3. שוב, ימין, 2, 3, ושמאל, 2, 3, ימין, 2, 3, בום, 1, 2, 3, ואז מתחילים את החלק הראשון בעצם. לאט, הצידה לאחור, לאט, לפנים ולאחור בקצב כפול, צעדה תימנית בימין, ושמאל, ימין, שמאל, פונים שמאלה בציר. ושוב, לאט, 2, 1, 2, 3, 4, צעד תימני בימין, ושמאל, ימין, שמאל. חלק שני, כשהפנים למרכז, קופצים ימינה, על שתי רגליים, שב, שב, תימנית לאחור, שב, תימנית לאחור, דרוך, 1, 2, צעד תימני בשמאל, לאחור, אנחנו נכנסים עכשיו פנימה, צ'ה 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 בימין, וצ'ה צ'ה צ'ה בשמאל, חצי סיבוב, כפיפה לאחור, ועוד חצי סיבוב, כפיפה לאחור, אנחנו שוב עם פנים למרכז. בעצם יש לנו חצאים ברצף. שוב, צ'ה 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 וצ'ה צ'ה צ'ה, חצי סיבוב, חצי סיבוב. נכנסים למרכז. משקל, משקל עקב, משקל, משקל עקב, משקל ופונים שמאלה בארבעה צעדים. משקל, משקל עקב, אני יוצא אותו הדבר, משקל, משקל עקב, משקל פונים שמאלה, ארבע. חלק אחרון, הוא כמעט, הוא בעצם כמו הפזמון עם שבעה ימינה, הוא מתחיל אותו הדבר, שב, צעדה תימנית, שב, צעדה תימנית, טק, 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 וצעד תימני בשמאל, ועכשיו במקום להיכנס פנימה, אנחנו הולכים על הקו, צ'ה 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 וצ'ה צ'ה צ'ה, חצי סיבוב, פנים נגד הכיוון, ובעוד ארבעה צעדים אנחנו פונים למרכז, ימין, 2, 3, 4, ומתחילים את הכל מההתחלה, צעד תימני בימין, קטע מעבר, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, וממשיכים הלאה. תודה רבה. הכל נשמע אותו דבר הרסו לי את האוזן אותי זה מקפר את השוק הצליל הזה שבר השירים של פעם היה להם קצת טעם של ארץ ישראל הישנה והטובה שירי לי כנרת עוד אין לו זמן ללכת יש כאן אחלה מדינה של חברים אמרתי בוא נרקוד קצת ריקודי עם הכניסו אותי לבית משוגעים השירים של פעם היה להם צטעם של ארץ ישראל הישנה והטובה שירי לי כנרת תותן לה זמן ללכת יש כאן אחלה מדינה ישראל הישנה והטובה שירי לי כנרת, תותן לה זמן ללכת יש כאן אחלה מדינה